Kultum and Omar Sharif came floating on a jasmine wind from the west. אצלנו בבית 3 אחיות ואימא מנקות את הבית, יש מוזיקה, מכל חלון מוזיקה אחרת. אחיות שלי מנקות, אני שרה עם המגב ואז הן צועקות עליי, ואנחנו רבות כל יום שישי, אותה מריבה, אותו בכי. ואמא שלי מתוך הסירים, על הסירים, יוצאת מפרידה בינינו, ואז אנחנו משלימות, מסיימות את הכל בבית. כל השכונה, יש איזה ריח של חלות וחריימה ואקונומיקה, ספונג'ה. ויש שקט כזה, 6 בערב, יושבים ליד הטלוויזיה, סרט ערבי. Friday evening came floating on a lemon. Dance with them in a jasmine-scented wind. Kultum and all.